חבר'ה, דרך אגב, אם אתם לא רשומים לערוץ, זה הזמן, תירשמו. אני מקווה מאוד שתירשמו. תירשמו, יש לכם 3 שניות לתת לייק, לרשום לערוץ ולהפעיל את הפעמון. 1, 2, 3, יופי. כל מי שעשה את זה, מלך. יאללה, בוא נעשה קצת פרקורים של גרוע. פשה. נו באמת. יאללה. מה? שיט, מה עשיתי? אני מנצליח? טוב, לא, עכשיו אני הולך. אבל נחזור על העיר הגדולה. יופי. אסור לי, אני יכול רק על מדרגות. ספקטייטו. יאללה. נחצוב העץ. אם לא ידעתם, אני אולי אעשה סדרה של לנסות טריקים, אבל אולי זה יהיה רק אם נגיע לסרטון הזה למטרה מתוק. גם מתי שאני רוצה, מתי שכבר יהיה את המטרה שאני רוצה. אז בוא נחצובה. מפוג הזה גנב. טוב, אני הולך לשם, גם שם יש. אני לא הולך עד שאני לא מגיע לסטאק. הגעתי לסטאק, עכשיו אני מסתפק בכלי מאבן. דאפר. אז תקחי, אבל תסגרי את הדלת. טוב? טוב, אחרי שאני אלך. תסגרי, עכשיו. נו. אני הולכת לזכור. עכשיו. כן, חבר'ה, זאת אחותי. דבר הזה. אני אחצב מיטה אחת לאדמה.
שלום. שלום. יאללה. להיות עם קשת. יש ראשי רגע. דריקים. Cuisine. Yeah. אולי הסרטון הזה יגמר מתישהו. אז מצטער. סט חוץ מכלים. צריך 27. אתם שומעים בטח אשר רקע מצטער. טוב, ביי, גם אני עולה, אני עכשיו. רוצה להיות איתנו בסרטון? כן. אגב, חברים, אם אתם רוצים שאני אעשה סרטון שאופיר מחליטה על מה ש... בוא נעשה סרטון של חיפושית. לא, אופיר, תזבי את זה. שום חיפושית ושום מופלא. אז אופיר, אנחנו, אם נגיע למטרה מכובדת במיוחד, אז אני אעשה סרטון שאופיר מחליטה עליי מה אני עושה במיינקראפט. אוקיי? אז... בוא נעשה סרטון שיר. לא. אין לי כוח, אני יודע מה את רוצה להגיד. נעשה גם סדרה. אוקיי. תסגרי, טוב? יאללה. בום צ'קה לקה לקה בום צ'ק גם. יופי, מספיק. ראיתם? שד הפ, גיד הפ, שד הפ. פק, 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 פק,
יאללה, בואו נעשה את זה. כלי קטנה וסייט. יאללה. כן. עכשיו בואו נעשה כובע שלא ירד אלינו גשם, הבנתם? נעליים. ראיתם איך זה נעלם? הפיקקס נעלם פה, אתם ראיתם? אם לא, אז תחזרו כמה שניותים אחורה. מה? כלום? זה אבא שלי הוצק. שאלתי מה קרה, אבל לא קרה כלום. יאללה. גבנגה בבומה גבנגה יש, אני עומד על הנר. אה, לא אפשר. אוף. כבר ראיתם? זה עושה אש. כשאני דורך על זה, על התנורים, זה עושה אש. רק מתי שהם פועלים. מה, לא? יאללה, חייב נעשה. יאללה. אחת. מה? נכון, שכחתי. מכנסון. יא, יא, יא. יש, עכשיו בוא נעשה שובל סתם. סתם בשביל הקטע. פלינט. מה אפשר לעשות עם איירון אחד? קודם כל, שבל ופלינט אין סטיל. ליתר דיוק בעברית, סור פלדה. וואו. קריטי. נו, דיימנד. בואו אליי, דיימנד. דיימנד. כל זה דיימנד לעשות. יאללה. אני הלכתי, אני רק רציתי משהו. אני אלך. לא, רק לא לנקסוס. לנקסוס. גרזן מי. לא משנה. איפה קרפטין טמבל? יש פה קרפטין טמבל. ימי. אבטיח, ימי. מתי שיורה לי? אוי ואבוי, מתי שיורה לי?
גם כן. זה! זה היה קרוב. יש, פגעתי. לא נתקלתי בזה. לא נתקלתי. אין לו מעיון. יסו. ביי. נכין ככה איזה לגית. מתי שמסתיים המשחק? אני הולך לנקסוס שלהם, למי אכפת. טוב, להם אכפת, כי הם בטח ירגו אותי. הרביצו לנקסה. אני הולך לנקסה.
סופי, תסגרי את הדלת. לא, אל תעשי. את לא עושה פה, את עושה בחדר שלך. בחדר שלך. לא רוצה. אז לכי מפה. יאללה לחלחלת גמל. אני לא רוצה למות. טוב, אני חייב למות מתישהו. לא, לא, למה שלא. טוב חברים, בבקשה.